ניסים, איך היית מאפיין את הלקוחות של ניסים בקופסאות? לקוח זה כמו בומרנג, לאן שאתה לא זורק אותו הוא תמיד חוזר. זה לא מגביל ומיושן לעבוד רק ממשרד אחד עם טלפון חוטי? מגביל? הטלפון הזה זה על חוטי, בעין, שים לב. החוט הזה מגיע לכל מקום. מה אחד? שקשוקה? עוזב הכל ובא. חבל על הזמן. שחרר. יהודה, מה העניינים? לא שומע אותך. סתם, תביא. מה? זה כלי התקשורת היחיד שלך? ומה אתה עושה שהטלפון לא זמין? במצבי חירום. מעירים את ברכה. בוא תראה מה שיש לי פה. בבקשה. עובד כמו שעון קוריאני, שלא ינסו לבלבל אותך עם כל הדיגיטל, שמידיקל שמסתובב פה היום. אין חבר נאמן מדף נייר לבן. חדשנות. אתה יודע ש-SAP מציעה היום דרכים יעילות יותר לתקשורת ועבודה עם לקוחות. רוצה לדבר איתי על תקשורת? חבוב, יש לי כאן הודעות מאז הפתיחה. שום דבר לא חומק מתחת לרדאר. יש לך 6483 הודעות חדשות. היי ניסים, מילניום שמח. רק רציתי להגיד שזה ממש חבל שאי אפשר לקבל שירות ולהזמין ארגזים אונליין, אז סורי, אנחנו עוברים לארגז for you. תדע שבאמת נהנינו איתך כל השנים. תגיד, לא הגיע הזמן להתקדם לפתרון ניהול הלקוחות בענן של SAP הייבריס? הכל כאן תחת שליטה. הגיע הזמן להתקדם ל-SAP Hybris Cloud for Customer, פתרון ניהול הלקוחות החדשני של SAP בענן, המאפשר לנהל את המחירות והשירות בארגון בפשטות ובמהירות, ולהעניק חוויית לקוח בלתי נשכחת. ארגזמה.